שבת שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. אתם בתוכנית בינדר מארח. עורכת ומפיקה אליאן טפר, ביצוע טכני מאור תפילין. אני איתכם באולפן אורי בינדר, ומולי יושבת חברת מועצת העיר אורטל פרלמן שמואלי. שלום אורי, נעים מאוד. ככה שלום למאזינות ומאזינים. גם אימא טריה, גם חברת מועצה טריה. הרמתי לוך? כן, תראה, אני באה מתחום העשייה. אני בעשייה הציבורית כבר 7 שנים, אני חברת מפלגת הליכוד. הייתי לפני כן באגודת הסטודנטים באוניברסיטה, ולפני כן עבדתי במשרדי ממשלה. רגע, את אומרת שאת חברת ליכוד. נכון. אבל בעצם במועצת העיר את לא מטעם הליכוד. נכון. כי לליכוד יש נציג שנבחר, נציג אחד. נכון. ויש, תראה, בכל רחבי הארץ יש את התופעה הזאת של חברי ליכוד שבעצם משמשים כחברי מועצות ערים, אבל לא מטעם הליכוד. פשוט החליטו או בחרו לא להיבחר דרך הרשימה של הסניף, רק במוניציפלי. למי את חייבת את הבחירה שלך? לדוד בונפלד. כי בעצם היית ברשימה שלו. נכון. הוא התפטר. נכון. ואז נכנס יחיאל דהן. כן. שהוא גם איש עשייה מדהים, הוא יו"ר סיעת עוז בהסתדרות במרחב נגב, איש ציבור, הוא עובד בתעשייה אווירית, והוא פשוט עבר לנתיבות בקטע כלכלי. ואז נכנסת במקומו למועצת כן. העיר. הייתי חודשיים אחרי לידה כשהתקנו אותי. לא היה לך קשה לעזוב את התינוקת החמודה, היפה? יש לי אימא, ברוך השם, שרק תהיה בריאה. אני בת יחידה, אז אני נעזרת בה המון המון המון. בעלי גם עובד מאוד קשה, הוא סטארט-אפיסט. אז אימא שלי עוזרת לנו המון, ואני מאוד מודה לה על זה. ותודה לאל, אם לא היה לי אותה, אז כנראה שלא היה לי את היכולת בכלל. יפה. קשה היום להיות נכון. אם צעירה ללא אימא. נכון. בלי עזרה אי אפשר לשרוד. איך הכרת את בעלך? מי שהכיר בינינו זה מי שהיה הבוס שלי, לשעבר, אופיר אקוניס, השר אופיר אקוניס. די היום. לא היום. היום הוא שר. בזמנו אבל... הוא היה סגן שר, נכון. כן. הוא זה שבעצם הכיר בינינו. ההורים של אור... מה הכוונה הכיר ביניכם? אז אני אספר לך, זה יותר... אור הוא חבר של עומרי, אח של אופיר, אחיו הצעיר של אופיר, ועומרי ואני חברים טובים עד היום, ובעצם ההורים של אופיר ועומרי הם שכנים של ההורים של בעלי ברמת אביב, בתל אביב. והם מכירים, הם היו הולכים ביחד למשחקים של מכבי תל אביב. מה זה היה, שידוך? לא, היינו בכנס, פשוט עומרי בא והכיר לי את אור, מי שהיום הוא בעלי. אתה יכול לקרוא לזה שידוך, אבל זה מאוד, זה היה ככה מאוד ספונטני, ואז הוא הוסיף אותי בפייסבוק, והתכתבנו, והוא בא לדייט לפה לבאר שבע, יצאנו לדייט ראשון. יצאנו לבר של סבא, של אילן זגדון. כן, סבא ג'פטו. כן, אבל יש לו את הבר מאחורה. אז יצאנו לשם, וזה היה זה. בפסאז' רסקו, ואת יודעת שם משקים את הצמחים מאחורה. נכון, אקולוגי. הכל גם הבאתי לשם את צחי הנגבי. שמגיעים מהמזגנים. חזק אילן זגדון. אמרי לי, כל כך הרבה נשים צעירות מחפשות קשר קבוע, רציני, ואת מצאת בהיכרות די מקרית, כלומר, לא משהו שאמרת, תכיר לי את... לא, לא אמרתי, אבל תראה, זה...
בייחוד אני לא יודעת, מי שנמצאת בעשייה ציבורית, הייתי באגודת סטודנטים לפני כן, ועבדתי בלשכתו של גדעון סער, שר החינוך דאז, ולא יודעת, אולי הפכתי להיות אישה חזקה יותר מהרגיל, והיה לי יותר קשה. עומרי ידע את זה, אבל זאת אומרת, יותר קשה מהפן הזוגי, פשוט... דומיננטיות. הדומיננטיות, בדיוק. גברים מפחדים מנשים חזקות. יש לך תובנות לגבי דייט, מדוע דייט אחד מצליח, כל כך רבים, לא? כשזה זה. פשוט, כשזה זה גם קל. זה זורם, וזה כיף, וזה החבר הכי טוב, והצחוקים הכי גדולים, וההנאות הכי גדולות, והטיולים הכי מטורפים. כשזה זה. יפה. מה יהיה עם הנציגות של הליכוד בעירייה? את מתכוונת להעצים אותה? בכוונתי, בהחלט. זה כמובן שאני אצטרך לבדוק, כשיגיע הזמן של הבחירות המוניציפליות, אני אצטרך לבדוק את זה. אני כן רוצה להעצים את הנציגות של הליכוד. כי יש חוסר פרופורציה, כל כך הרבה מצביעים עבור הליכוד בבאר שבע. נכון. ולמועצת העיר רק אדם אחד נבחר. נכון, יחד עם זאת, אבל יש 3 חברי ליכוד. והנה את מגיעה מאגף אחר. נכון, אבל יש 3 חברי ליכוד במועצת העיר, שזה יוסי, 2 היוסים, ואני. אז, בעצם, כן, אתה צודק לגמרי, יש 40% בחירה בבחירות הכלליות, וחסר במוניציפלי. העניין הוא, זה גם החיבור לציבור וגם האחדות בתוך הסניף. אם יהיה אחדות בתוך הסניף, וכולם ירתמו למשימה, ליצור רשימה טובה ומגוונת ומעניינת. אבל אין אחדות בסניף. שנים הסניף הזה מאפשר לכל אזור אחר לייצג את הנגב, רק לא באר שבע. תמיד יהיה חבר כנסת מאופקים, מקריית גת, שלא לדבר על מפלגות אחרות, מקיבוצים, מעיירות בדואיות בסביבה, רק לא מבאר שבע. הליכוד בבאר שבע כל הזמן משדר, אנחנו מפוררים. אתה צודק. אתה צודק בקטע של הייצוג, וחסר ייצוג לבאר שבע, זה נכון. גם בבחירות של הליכוד, בפריימריז, אתה רואה את זה, זה מאוד בולט. אני כן מקווה שיהיה מישהו שיוכל ליצור סביבו אחדות וקונצנזוס אחיד בסניף. אדם שיראו בו, אדם שהוא הקול של חברי הליכוד בבאר שבע. שאדם שאפשר לסמוך עליו, ואני מקווה שזה יקרה באמת בפריימריז הקרובים. במשך שנים, הפוליטיקה הייתה נחלתם של המבוגרים. נכון. כסופי השיער. בזכות רוביק דנילוביץ', שכל כך הרבה צעירים הגיעו כאן לפוליטיקה? גם רוביק דנילוביץ', בהחלט, הוא גם חתום על ההישג הזה. יש גם את חברת מועצת העיר הצעירה ביותר בישראל, הייתה בת 22, מאיה כץ. היום היא סגנית ראש עיריית הרצליה, היא עבדה איתי בלשכתו של גדעון סער, בגלל זה אני מכירה אותה. מדוע היא לא בנגב? היא שייכת להרצליה, אבל כן, בהחלט, יש המון צעירים שבאים ועושים, יש גם נציגות צעירה בכנסת, בליכוד יש את חברת הכנסת שרן השכל, גם נציגות צעירה ונשית בכנסת ובמוניציפלי, שזה כיף לראות. גם התופעה של נשים שרצות לרשות עיר, גם תופעה די חדשה. נכון. מה ההסבר לכך? אבל יש את מרים פיירברג, למרות שלצערי כרגע היא לא דוגמה טובה. ההסבר לכך, עד לא מזמן, בעצם נשים נחשבו כמי שאמורה להיות בבית ולטפל בילדים, ובעצם היציאה לעבודה לשוק הפרטי, זה די חדש, וגם אם זה יציאה לשוק הפרטי, אז זה משרות אם, והתחום הפוליטי זה לא בדיוק משרת אם.
אין לזה שעות, זה 24 שעות, אז זה מטורף. ובגלל זה גם צריך הרבה מאוד עזרה, וגם גב כלכלי רחב, שזה לא פשוט. את חושבת שמפלגת נשים היא אופציה בישראל? לא. אני חושבת מדוע? שהמקום של נשים זה קודם כל, אני נגד מפלגות נישה. בגלל זה אני חברה במפלגת הליכוד, שהיא מפלגה לאומית ליברלית, ומפלגה רחבה, בעלת אוכלוסיות רבות ומגוונות. אני לא אוהבת את הרעיון של מפלגות נישה, אני פשוט חושבת שזה פוגע בכללי המשחק הדמוקרטיים. אני, מבחינתי, כמה שפחות מפלגות. אני לא חושבת אבל שזה נכון, אני חושבת שנשים צריכות להשתלב במפלגות הגדולות. מפלגת השלטון זה הליכוד, ויש נציגות נשית רחבה, יש 2 שרות מהליכוד, ויש חברות כנסת רבות, ואני מקווה שזה רק יעצים. מה דעתך על השימוש ביחס לנשים לצרכים פוליטיים, כמו הבחירות לנשיאות בארצות הברית? כן. במקרה ראיתי את העימות הלילה. אני חושבת שנשים פורצות דרך זה משהו שאפשר להשתמש בו כשאת אישה פורצת דרך. אבל שימוש על ידי אחרים זה פשוט קצת מעלים ציני. סיפורים מהעבר, כבר יש בדיחות על זה. על דונלד טראמפ? כן, על כל מיני זקנות שמחפשות ראית ברשתות החברתיות. אני שואלת איפה הם היו עד היום. אני חושבת שאישה צריכה לדבר באותו רגע. כלומר, שימוש בדברים האלה לצרכים פוליטיים, זה נראה בעינייך. לא, זה בכלל לא. כי זה מבזה בעצם את מי שבאמת נפגעת, ומי שבאותו רגע באה ומתלוננת, ומשווים אותה למישהי שנזכרה אחרי 20 שנה, יש הבדלים ופערים, ואני חושבת שבמידה ואישה נפגעת, היא כן צריכה לעמוד על שלה, וכן לפנות לגורמים, וכן צריך לטפל בזה, ולפגוע בפוגעים. אבל כמובן, באותו רגע, להכות על הברזל כל עוד הוא חם. לא כל כך הרבה שנים אחרי, בוודאי. ולצרכים פוליטיים. יש שיר שהיית רוצה להשמיע ליקירייך? כן, את השיר של אריאל זילבר, ואיך שלא. זה השיר שנכנסתי איתו לחופה. נכנסנו איתו לחופה, אור ואני. מי בחר? אני. כל הכבוד. נאזין לשיר, ונשוב לשיחה עם חברת מועצת העיר, אורטל פרלמן שמואלי. יישארו עמנו. ואיך שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. שומרת לי אמונים, לא מתרוצצת בגנים. וגם אני בין הבריות, לא מתפתה לאחרות. גלים עולים, חולות נעים, יפשט הרוח בעלים. ובלילות עולות במנגינות, וזרם דק קולח, ותפילותיי לרוח נענות. שקט עכשיו, וכל אחד עסוק בענייניו. אל הרופא הכי טוב במדינה, בכדי לחשוף עד הסוף, אך התמונה לא משתנה. מילים ואת משמעותן, יבוא לו גל ישטוף אותן. אבל אני כרוך אחריה,
מחכה לי בלילות, ללכת שבי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות, גלים עולים, חולות נעים, יבשת הרוח בעלים. אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. שוב שבת שלום, מאזינות ומאזינים יקרים. אתם בתוכנית בינדר מארח. האורחת שלנו היא חברת מועצת העיר הטריה אורטל פרלמן שמואלי. את מקפידה על שני השמות? כן. מדוע? אני חושבת שהייתה לי זהות ואישיות טרום חתונתי, ולא רציתי לוותר על זה. גם אני בת יחידה. ובעצם אבא שלי, זכרו לברכה, נפטר לפני 7 שנים. ובעצם מאוד היה חשוב לי לשמר את זה ולהמשיך את השם המשפחה. יפה. את יושבת בבית וגולשת לך, נכנסת לרשתות החברתיות, ואת רואה איזה, או צופה בטלוויזיה, או מאזינה לרדיו, או קוראת עיתון, או רואה איזה לינץ' תקשורתי עושים לשרה מירי רגב. מה זה עושה לך? ברמה האישית? תראה, אני חושבת שכן יש כלפי הלאום שהוא בעיניי לא מוצדק. אני חושבת שיש את הזכות להחליט איפה מימון ציבורי יותר ראוי שילך. אני מדברת אך ורק על כסף ציבורי. הוא כסף שהוא מבחינתי, משאבים ששייכים לציבור זה קודש הקודשים. וכל שימוש לרעה שנעשה במשאבים של הציבור הוא פסול. ואם באה מדינת ישראל ושמה כסף בסרט, לאחר מכן הכסף הזה נשלח לייצג את מדינת ישראל בחול, ואז הבימאית של הסרט באה ואומרת, סליחה, אני לא מייצגת את ישראל, אני מייצגת את פלסטין. זה כסף ציבורי שצריך לחזור לקופת אזרחי מדינת ישראל. כלומר, מירי רגב באה ואומרת, חבר'ה, אתם רוצים לייצג את פלסטין, תעשו את זה מכיסכם. אבל אני לא רואה מספיק, נקרא לזה, מחאה או ביקורת על הלינץ' הציבורי שעושים למירי רגב. זה כבר עבר את גבול הטעם הטוב, כמו הבדיחה הזאת שרצה ברשתות, מדוע סופת הטורנדו, תמונה של מירי רגב, והכיתוב, מדוע סופת הטורנדו פוגעת רק בחוף המזרחי ולא בחוף האשכנזי. אנשים ירדו מהפסים. נכון. זאת שנאה, גזענות, מה? זה גם וגם. זו אישה שבאה ויש לה אור של פיל, אישה מאוד חזקה, ואני מעריכה אותה מאוד על זה. זה לא פשוט לעבור התקפות כאלה ולהישאר איתנה, ועומדת בדעתך לא לתת את המימון הזה סתם, וכל הכבוד לה על זה. אני חושבת שאני יכולה להעיד על השיח הפנים-ליכודי, על הפנים-ליכודי, מאוד אוהבים אותה, מאוד מעריכים אותה, אוהבים את העשייה שלה, עומדים מאחריה במקרה, אחד היועצים הפוליטיים שלה הוא חבר שלי, חבר טוב, משה בן זקן מאשדוד, היא מאוד מוערכת בשיח הפנים-ליכודי.
וכן, אני חושבת שחבל לי שבציבוריות הזאת היא נהייתה מטרה ללעג, ומטרה כשמדברים על פשיזם, אז ישר באים ואומרים, הפשיסטית הזאת, והיא לא פשיסטית, היא בסך הכל אומרת, זה כסף ציבורי. כסף ציבורי שייך לציבור, זה קודש הקודשים. זה קודש הקודשים, זה כסף שלך, שלי, של כולם. ואם אנשים רוצים להשתמש בכסף הזה למטרות רעות, או מטרות שלא מייצגות את המדינה, בבקשה, יש כיס פרטי. אחת הבעיות במדינה היא הפגיעה בסמלים לאומיים. בניגוד לארצות הברית, כבוד לסמל, להמנון, לדגל, לכל מה שמסמל אומה. את רואה אצלנו איזה כוחות נלחמים כדי לפורר את הקשר בין המדינה לבין האזרחים. אני חושבת כשהייתי בתיכון, היה לי מורה לתנ"ך שאני אזכור לנצח את מה שהוא אמר. הוא אמר, קופת צדקה. אם את שמה בו מטבע אחד, בפועל היא ריקה מתוכן. יש בה רק מעט מטבעות. היא עושה הרבה רעש. אבל מה שיש בו המון תוכן והרבה מטבעות, תנסה לנער את זה, זה לא עושה הרבה רעש. כלומר, האנשים המעטים הללו, המיעוט הזניח הזה, הוא מיעוט. והוא זניח, אבל הוא קולני, הוא מגיע בתקשורת למצב שהקול הזה הוא הקול הדומיננטי בשיח הציבורי. היכן אתם? אנחנו, אחד הביקורות שיש, שוב, הביקורת הפנים-ליכודית, אם דיברנו על השיח הפנים-ליכודי, זה שאנחנו בשלטון, אבל אנחנו לא שולטים. וזה חבל. כי אם בפועל אנחנו לא מצליחים לייצר מצב שכספים של הציבור לא ילכו לעמותות כך וכאלה, או עמותות שמקבלות מימון ממדינות זרות לא מוגדרות בחוק, למשל בארצות הברית יש את חוק הסוכן הזר. אם אדם ממומן על ידי מדינה זרה, הוא מוגדר בחוק בארצות הברית כסוכן זר. אתה רואה את בצלם מתבטאים באום נגד מדינת ישראל, והאנשים הללו מקבלים מימון ישיר מהאיחוד האירופי, והם לא מוגדרים אצלנו ככלום. הם פשוט והרבה מאוד ישראלים משלמים בחייהם כדי לשמור על חייהם של אותם אנשי בצלם. נכון. כמו של שאר אזרחי ישראל, מפני מפגעים, לדוגמה. נכון. נכון. יש הצעת חוק של חבר הכנסת יואב קיש, חוק השתולים, ואני מאוד מקווה שזה יעבור. אני חושבת שבמידה ובן אדם, שוב, זה לא פגיעה בחופש הביטוי, אבל במידה ובן אדם מקבל מימון ממדינה זרה, או ישות זרה אחרת, כמו האיחוד האירופי, אין שום בעיה שהוא יתבטא באופן חופשי, הוא הרי מקבל הרבה מאוד כסף, זה כספים שנשפכים לשם, אין שום עמותה מהצד השני, שום עמותה ציונית שיכולה לעמוד מנגד לכמויות האדירות של הכספים הללו. זה... אנשים מתפרנסים משנאה למדינת ישראל. נכון. וזה חלק מההסברים לזה, שבעצם אתה אומר, המיעוט הקטן והקולני הזה, נשפכים שם המונים, מיליונים של כספים. זה לא פשוט להתמודד עם זה. מדוע לא הצלחת לסיים תואר שני? עברנו לתל אביב לתקופה, ובאיזשהו שלב כבר הרגשתי יותר מדי, אחרי התואר הראשון, מיד להמשיך לתואר שני, ועשייה ציבורית, אז רציתי קצת נשימה ומרווח ככה לנשימה, אבל אני מתכוונת לחזור. בעלי מאוד מעודד אותי, וכן. גילה גמליאל, תואר שני, השרה גילה גמליאל. נכון. מירי רגב, סיימה תואר שני. ואם את רוצה ללכת ולהתקדם בהיררכיה של הליכוד... תואר שני, בהחלט. המטרה היא להמשיך. אני מלחיץ אותך. המטרה היא להמשיך. איך את רואה את הנגב בעידן הזה? וואו, בתור מישהי שחיה תקופה במרכז, ובעלי הוא תל אביבי. אני רואה את הפריחה העצומה, אני רואה את
עשייה שנעשית פה בשנים האחרונות. אני יכולה רק להיות גאה. אם כשהייתי מלשבית, אז הגעתי לפתח תקווה לרעיונות לצבא, ואמרו לי, מה? הגעת מבאר שבע? איך עשית את כל הדרך הארוכה הזאת? היום כשאתה אומר שאתה מבאר שבע במרכז, אז אומרים, וואי, יש לכם ראש עיר נהדר, והייטק ותעשייה פורחת, אז הדימוי הציבורי של הנגב רק גדל ופורח, וזה כיף לראות את זה. טוב, אבל זה פאזל שלם. נכון. יש לנו גם כיוון שמייצר ביצי זהב, אלונה ברקת. כן, כן. הסיפור. פחות אני מבינה בתחום הזה, גם בעלי הוא מכביסט. אוי, זאת זאת בעיה, אבל את חייבת ללבוש אדום, כי באר שבע עיר אדומה, עיר של כדורגל. הייטק מתפתח, הכל מתפתח, אבל האזכורים הרבים ביותר בתקשורת מגיעים מתחום הכדורגל. מתחום הכדורגל, כן. ויש לנו פה קבוצה מדהימה גם, כל המדינה מדברת עליה. ובצדק, גם היה לו מזמן איזשהו משחק עם הישג, אני לא מבינה בכדורגל, ניצחון על אינטר בסנסירו. זה משהו מדהים, לפני שנים הייתי שם, מי חלם שהפועל באר שבע תשחק שם? אני בסך הכל, תראה, שוב, אני לא מבינה בכדורגל, כמו שאמרתי לך, אבא שלי, זכרונו לברכה, היה אוהד של שרוף של הפועל באר שבע. במה הוא עסק? הוא היה נהג מונית. ואני באמת לא מבינה, זאת אומרת, חוץ תגיד לי פנדל או משהו כזה, לא מבינה הרבה. בעלי גם לקח אותי, שנה שעברה, יום הולדת 30, הייתי בסופר קלאסיקו במדריד. הוא לקח אותי לשם, ואז אמרתי לו, זה מתנה ליום הולדת בשבילי, אתה עובד עליי, זה בעצם מתנה בשבילך. אז... לא, אבל את חייבת, כדי שבעלך לא יהיה מגמתי מדי, להתעניין בפועל באר שבע. כשיהיה לי בן בעזרת השם, אני אשתדל. יש 5 תחנות בחיים שלך שהשפיעו עלייך, עיצבו אותך. אני אלך בסדר כרונולוגי מהאחרונה לראשונה. הראשונה זה הלידה של מיכאלה, לפני 4 חודשים, ב-18/6. מקור השם מיכאלה? על שם סבתא של בעלי, וזה גם שם ישראלי, ארץ ישראלי, מאוד יפה לדעתי. מה דעתך על השמות האלה? שמות שהיו פעם של בנים, שהפכו לשמות גם של בנות. יובל, נועם, זוהר. אני חושבת שכל שם יש לו משמעות בפני עצמה. אני פחות מתחברת. זאת אומרת, אני יותר אוהבת את השמות הקלאסיים. כן, אנחנו בתחנה השנייה. תחנה השנייה, חתונה שלי, 30/10/2014. בעצם אור בעלי הוא החבר הכי טוב שלי, בלי שום ספק. יפה לשמוע, רק תהנו ועוד מעט חג. נכון. כן. התחנה השלישית, זה בעצם משט המרמרה, מאי 2010. זה בעצם היום שבו נכנסתי לעשייה הציבורית. הייתי סטודנטית באוניברסיטה, שנה שנייה לתואר הראשון, וסבתא שלי הייתה מאושפזת בסורוקה. חציתי את הכביש בין אוניברסיטת בן גוריון לסורוקה, והלכתי לבקר את סבתא שלי. וכשאני חוצה את הכביש, אני רואה, מסובבת את הראש, יחד עם עוד אנשים שעובדים בסורוקה, ואני מסובבת את הראש ואני רואה אנשי סגל וסטודנטים באוניברסיטה, מפגינים עם דגלי אש"ף, ושלטים שחיילי צה"ל הם פושעי מלחמה, ובעצם חלק מהקריאות שלהם, ארדואן, יא חביב, אודרוב בודרוב תל אביב. אם אתה זוכר, אודרוב בודרוב מתל אביב זה ממלחמת המפרץ, לחוסיין. ועוד כל מיני קריאות. יש ממש סרטונים שלמים על זה ביוטיוב. ובעצם אמרתי, אני זוכרת שהיה על זה שיח בסורוקה, ואנשים שם אמרו, הם לא אשמים. מי שאשם זה הרוב ששותק למיעוט. ואז אמרתי, טוב, אני כבר לא שותקת.
היה לי גם מרצה שקרא לחרם על מדינת ישראל, הפרופסור ניב גורדון, והייתי חלק מהמאבק נגד הפוסט-ציונות באוניברסיטת בן גוריון. הייתי גם חברת מועצת אגודת הסטודנטים, ופעלתי בזכות הקטנה שהייתה לי כסטודנטית לפעול, על מנת ככה להילחם בפוסט-ציונות ויותר... וואו, טוב, אני חייב למען הגילוי הנאות לומר, אבא של פרופסור ניב גורדון, היה חבר שלי, והוא, אם את יודעת, היה איש שמאל רציני שבאילת התהפך. עבר ימינה 180 מעלות, ופרופסור ניב גורדון היה תלמיד שלי, ואני באופן אישי מאוד מחבב אותו, כמו כל אחד שהיה תלמיד שלי, זה קודם כל חיבוק. הנושא הבעייתי של הדעות הוא אכן מאוד מאוד בעייתי, ואני מאמין שהיו לזה התפתחויות, כי את לא שומעת אותו היום. נכון. נכון. יש את התקנון האקדמי, וכמובן שגם ישבתי עם הרקטור, וישבתי גם בוועדות החינוך בכנסת. כלומר, החלטת לא לשתוק, וזה היה הדרייב הפוליטי הרציני. כן. בעצם, אם מה שחסר בימין, זה בעצם אנשים שידעו לפעול כמו בשמאל. וידעו להתבטא בתקשורת. גם. גם. מצרך חשוב. תחנה רביעית. תחנה רביעית. תחנה קצת עצובה, מאוד עצובה. זה חסך שממלא אותי עד היום, זה יום הפטירה של אבא שלי, 2010, מרץ 2010, 24/3. אבא שלי היה חולה 4.5 שנים, והוא נפטר אחרי שהוא בעצם נלחם על החיים שלו. אין לי הרבה מה לומר, חוץ מרגש, אהבה של בת לאבא זה תמיד דבר מרגש. נכון. והתחנה החמישית? הילדות שלי. יום הלידה שלי עצמי, 20 לנובמבר 85. הייתה לי ילדות מאוד שמחה. הייתי בת יחידה, משפחה אוהבת, בני דודים, דודים. עטפו אותי בצמר גפן, וגדלתי גם בבית שהוא... אם דיברנו על אבא שלי, אז למרות הדימוי המזרחי, אבא שלי, זכרונו לברכה, היה קם בבוקר והיה מכין לי נס. כשהייתי הולכת לאוניברסיטה, הייתי קמה לנס מוכן, והיה לי אבא מדהים שהוא חסר עד היום. הפסקה קלה, ונשוב לשיחה עם חברת המועצה החדשה שלנו. יישארו עמנו. יישארו עמנו. יישארו. שוב שבת שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. אתם בתוכנית בינדר מארח. חברת המועצה אורטל פרלמן שמואלי עמנו. אני איתכם באולפן אורי בינדר. אורטל, הזכרת את אבא שלך ודמעות זלגו מעינייך. נכון. זה קורה לך? המון. כן, הוא עדיין חסר. הוא כמובן, אם דיברנו על תחנות משמעותיות, אז בכל התחנות שהיו אחרי פטירתו, החסך שלו הוא משמעותי. מה חסר לך ביומיום מהאבא האהוב שאיננו? טלפון. להרים טלפון, לשאול אותו מה אתה חושב ומה דעתך, והעצה הטובה. שכחת את כוס הנס קפה? בעלך מכין לך נס קפה בבוקר? בעלי מכין נס קפה, כן. יש לנו מכונת נספרסו, ואני מאוד אוהבת. לאבא שלך לא הייתה מכונה. לא. נס ידני, קפה נמס של עילית, של פעם. התפנקת, היית סטודנטית, גרה אצל אמא ואבא, חוסכת שכירות. לא יכלתי... כשביקשו ממני להתכונן לתוכנית, ואליאן ככה אמרה לי להכין חלק מהשאלות, יהיה מה רצית להיות כשתהיי גדולה. אז מאוד רציתי להיות עורך הדין.
ואת היכולת הכלכלית ללמוד, אין פה לימודי משפטים באוניברסיטת בן גוריון לצערי. נכון. ולא הייתה לי יכולת כלכלית ללמוד מחוץ לעיר, להשכיר דירה ונסיעות וכל הדברים הללו. אז בעצם למדתי פה באוניברסיטה. אני לא מצטערת, אבל את היכולת הכלכלית לא הייתה. אז כן, אז חסכתי. אבל תוכלי עוד להיות עורכת דין. במידה ואני אבחר ללמוד? כן. כן, תמיד אפשר, אף פעם לא השרה גילה מוכן. גמליאל, נכון. תואר ראשון פילוסופיה, תואר נכון. שני פילוסופיה, לאחר מכן עריכת דין. נכון. וגם בעלה הוא משפטן לדעתי. יש בתופעה הזאת של סטודנטים כאן בבאר שבע, 30,000 סטודנטים ומעלה, מסיימים ללמוד, מתאדים מהאזור. נכון. המחשבה גם שהם באיזשהו מקום יישארו פה, כל עוד האוניברסיטה, תראה, הם את מגיעים ברכבת. מרגישה שהשתנה אבל משהו, מתחילים קצת להישאר, או שעדיין... לא. לא. הם גם לא יוצאים מתחומי האוניברסיטה. זה גם סוג של בחירה, זה גם קורה ככה, לדעתי, ברחבי העולם. אם אתה מסתכל על האוניברסיטאות המובחרות בארצות הברית, למשל, זה סוג של כוך. הם באים ברכבת, יורדים בתחנת הרכבת של האוניברסיטה, ממשיכים בגשר, מגיעים לאוניברסיטה, הדירות שלהם הם באזור, גם הניידים, זאת אומרת, אנשים שהם בעלי רכבים, פחות מגיעים לאזורים הבאר שבעים, וזה בסדר. מצד אחד, זה הבחירה שלהם. אני לא חושבת שזו אוכלוסייה גם שצריך להשקיע בה, חוץ יש להם את האוניברסיטה ויש להם את ההנחה בארנונה, אני לא חושבת שצריך להשקיע מעבר, אני גם אין לי אשליה שהם יישארו. יותר חשוב לי החבר'ה שלנו, הצעירים הבאר שבעים, שיש חבר'ה טובים שלמדו וקשה להם למצוא פה תעסוקה. וקשה להם להתקיים פה, וקשה לקנות דירה כזוג צעיר. אלה החבר'ה שבאמת יותר חשובים לי לשמר אותם. מה דעתך על פארק ההייטק בהקשר הזה שדיברת? בהקשר הזה, במקרה, יש לנו חבר לבעלי ולי, דני, שעובד בפארק ההייטק, אבל הוא גר, במקור לא מפה, הוא מהמרכז, הוא מגיע ברכבת, חוזר ברכבת, הוא פחות או יותר, מדי פעם אנחנו יוצאים לארוחות צהריים, אז אנחנו מוציאים אותו מהנישה, מהכוך הזה שנקרא פארק ההייטק, אבל אין לי אשליה שמשהו ישתנה. זה כמו שתושב באר שבע נוסע לעבוד בתל אביב וחוזר ברכבת, זה גם יכול לקרות. אני חושבת שזה טוב, שזה מעודד מקומות תעסוקה פה. כל מה שמביא לפה תעסוקה ומביא לפה אנשים טובים, זה מבורך. צריך עוד. אני חושבת שלמשל, כשערוץ 20 קם, הייתה הזדמנות אולי לנסות להביא אותם לפה, להקים תחנת טלוויזיה פה. הסחירויות פה הם בוודאי נמוכים יותר מהמרכז, הם נמצאים ברמת החייל, הסחירות שם מטורפת. צריך לנסות לחשוב על זה, במידה ויפתחו ערוצים נוספים, או אולי ערוץ 2, שיעשה איזשהו שינוי, איזושהי טרנספורמציה. ערוץ 10 היה בקשיים כלכליים, למה לא להעביר את האולפנים לפה? את פועלת בנושא? אני אנסה. אני חשבתי על זה תקופה ארוכה, אני חושבת שזה יכול להביא עוד אפיק של מקומות עבודה פה, בתחום התקשורת. אני חושבת שזה נחוץ פה. וזהו. עד היום היו ניסיונות, אם את זוכרת, את באר שבעית, את זוכרת ערוץ אחד, הקימו אולפנים פה, והכל קרה, אז בסוף זה הבניין מפלקל, את זוכרת את כן. איזה סיפורים היו בנושא הזה. בכלל ערוץ אחד קרס. מה דעתך על זה? על ערוץ אחד? כן. באופן כללי? כן, ערוץ ציבורי. אני חושבת שלכיס הפרטי
אם כבר דיברנו על משאבים ציבוריים ומשאבים פרטיים, לכיס הפרטי יש יותר נטייה לשמר הצלחות. לצערי, הכיס הציבורי הוא... אין דרייב. ברגע שהמשכורת שלך היא בטוחה, ותמיד תקבל אותה, ולא משנה אם יהיה רייטינג או לא יהיה רייטינג. הסכמים קיבוציים וכל הדברים האלה. גבוהות. אז אין דרייב ואין מוטיבציה. זה דברים שהכיס הפרטי יודע לייצר. והכיס הציבורי, לצערי, לא יודע לייצר את זה. אני בעד כמה שיותר תחרות, בייחוד בשוק התקשורת. אני חושבת שצריך יותר איזון ויותר גיוון והשמעת דעות שונות ומגוונות בתקשורת. אבל בכל זאת בארץ לא מעט אנשים וגורמים וארגונים חצו את הקו בין חופש הביטוי לבין חופש השיסוי. נכון, נכון. גם לחופש הביטוי יש גבול, וצריך, יש יועץ משפטי ויש יועצים משפטיים, והם צריכים למצות את הדין עם מי שעובר את הגבול בין חופש הביטוי לחופש, ולוקחים אותו למקום הרע. לצערי זה גם לא נאכף מספיק. אם דיברנו על הסתה סביב מירי רגב, או הסתה... נגד ראש הממשלה. נגד ראש הממשלה. זה עצוב. ואת הולכת הביתה מכאן עם מחשבה שהגאווה הבאר שבעית סופגת מהלומה אחרי מהלומה בהקשר של הליכוד. חבר הכנסת הדרומי ביותר, מיקי זוהר, קריית גת, אמור לייצג אתכם. מה יהיה עם הסניף שלכם? מה יהיה עם הסניף שלנו? אנחנו עובדים על זה. אבל כמה שנים, אין תוצאות. פלגנות, פלגנות, פלגנות. אני מקווה שגם כדי לייצר את החזית הזאת מול חברי הכנסת, שבעצם יראו בנו סניף משמעותי, צריך לייצר אחדות. וצריך מישהו שיוביל את יכול להיות שכל הדור הזה שמעלייך צריך לפנות מקום ולתת לצעירים באמת להוביל את סניף הניקוד, לפחות שאיזה חבר כנסת, שר, דרומי, מהנגב. אני חושבת מבאר שבע. קודם כל, מבחינת העשייה הציבורית, אני חושבת שאחרי כמה קדנציות, כן צריך לפנות מקום. למשל, לימור לבנת. היא באה ואמרה, אני מפנה את מקומי לטובת דמויות צעירות יותר, ואני מברכת אותה על הדבר הזה. זה בעצם הבנה של המקום ושל המוכנות לעשייה. וכן, חבר'ה צעירים, אין מה לעשות, יש יותר אמביציה, יש יותר דרייב, יש יותר רצון, והעולם שייך לצעירים. שמות המשפחה שלך? פרלמן? שמואלי? נכון. עדות שונות? כן. בעלי הוא הניגוד הגמור, הוא גדל ברמת אביב ג', בית חילוני אשכנזי, למד בבית ספר אליאנס ברמת אביב, ומנגד אני, שאני באה מבית מזרחי, מסורתי, מבאר שבע. זה חיבור שרק הליכוד יכול לייצר. כשאת שומעת את הדיבורים האלה, את כל הבדיחות, אשכנזים, ספרדים, יש לנושא הזה בכלל מקום בעידן שלנו? פחות. אני חושבת שיש יותר מקום לשיח על השכלה ועל רמת עשייה ושיח כזה. פחות לגמרי. זאת אומרת, מה הבת שלי? מיכאלה, היא חצי, אבל די, היא כבר צברית. ככה אני גם תופסת את עצמי. מגיל צעיר רצית להיות? עורכת דין. עורכת דין כבר מגיל צעיר? כן. להיות דרומי בשבילך זה? להיות בעל גאווה. וגם כשאתה פוגש דרומי אחר, במקום אחר, זה אחדות, ואם יש את האחדות הישראלית, אז יש אחדות דרומית ברחבי הארץ לגמרי.
מסכים איתך, את יודעת, יצא לי לפגוש באר שבעים לשעבר, בכל מיני מקומות בעולם. אחרת לגמרי לפגוש. נכון. החום הוא שונה. המקום בדרום שאת אוהבת? אני מאוד אוהבת את דרום אדום. את הזמן הזה בשנה שהקלוניות פורחות, וכולם מגיעים ומצטלמים מכל רחבי הארץ. וזה הזמן שהנגב פורח והחזון מתגשם. את רומנטית? כן. כשאת רוצה להירגע, את? מבשלת. המודל שלך לחיקוי הוא? גאולה כהן. הילדות שלך הייתה? שמחה. המיוחד בדרום הוא? האנשים. הם בעלי אופי? חם ואוהב ומחבק. התכונה שמאפיינת אותך היא? כנה. בעוד 20 שנה תהיי? שרה. יפה. לתשומת ליבן של... אם היה לך תקציב בלתי מוגבל, הדבר הראשון שהיית עושה? מקימה פנסיון לבעלי חיים. יפה. מי השפיע על דרכך הציבורית? יש לי... אמא שלי, אחות שכולה. דוד שלי הוא חלל צה"ל שנהרג בתאונת הרכבת. הוא האח הצעיר של אמא שלי. איזה תאונת הרכבת? שהייתה ברבדים. רגבים? כן. רבדים. רבדים, כן. ודוד שלי הוא ניר סרוסי, זכרונו לברכה. וכשראיתי את אותם אנשים מחזיקים שלטים שחיילי צה"ל הם פושעי מלחמה, ודוד שלי הוא חלל צה"ל של חיל הים, לא יכלתי לעבור על זה בשתיקה. החלום שלך הוא? להשפיע. מה מרגיז אותך? כשאומרים לי לא בלי לבדוק. כשאתה בא למקום ואתה מבקש משהו, וישר אומרים לך לא. במקום אני אנסה, אני אבדוק, אני... הגדלת ראש. ממי את מצפה לשינויים בחברה הישראלית? מהמנהיגים שלנו. ואת חולמת להצטרף אליהם. נכון. תודה רבה לך, חברת מועצת העיר אורטל פרלמן שמואלי. וכאן אנחנו מסיימים תוכנית נוספת של בינדר מארח. שידור נוסף של התוכנית בשבת ב8 בבוקר. ניתן להזין לתוכנית גם 317 בהוט, 746 ב-yes, אפליקציה של רדיו דרום, בסלולרי. תודה רבה לעורכת והמפיקה אליאן טפר, ביצוע הטכני מאור תפילין האחד והיחיד. אני הייתי איתכם באולפן אורי בינדר, שבת שלום לכם. תודה רבה שאירחתם אותי. תודה רבה שאירחתם אותי. תודה רבה